אבל דור עכשיו אל תצלם אותי. לא יצא טוב, לא. טוב, נצלם את דוד, כן. מה אתה רוצה שאני אגיד? תברך ותשיר. אתה אוהב את אח שלך? אני אוהב בטח, העיניים שלי באורח חיים שלי. אני אוהב את אח שלי, שיהיה לי בריאת 120 איתכם יחד. אמן. ואני, יש לי אותו ואותכם, וזהו. זה הסוד. دوستت می‌دارم و تفاوت אותי בזמן שלא בא בשישי או תדרוע כזה. לא? אחת. התחלת להגיד רוער מונה עם שור בישון, נו? הנה, אני מצלם ככה. כן. רוער מונה עם שור בישון גול חונמונה די בלال بوسه بر گل میزنه گل به فارسی پرک بوسه بر گل میزنه کچه میدونه دیبلال عزیزم الهی باشید و عزیزم الهی باشید و صد سال باشید ای دوست شما بینید رخه فرزند شما بینید رخه فرزند عزیزم זהו, תהיה בריא, כל טוב, תפסת אותי בזמן שאני קצת כואב לי הגב ואני שר, זהו. תברך את עידו אוהב לשמוע את הברכות שלך. אני רוצה לברך את עידו, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו כל טוב, ונהנינו בחתונה שלו, ושלום נבוא לברית. זה חתונה של יניב. יניב וכולם, הילדים של ראובן, בן אח שלי, ויהיה לו כל טוב לו ולאשתו ולכולם, וזהו. יש לך דוד אחד ואתה אומר מה שיש, או הוא טוב או שהוא טרנת. חס ושלום, אוהב אותו. יש לי דוד אחד ואני אוהב אותו, שיהיה בריא. וואלה, זהו.